שלום חברים, ערב טוב. אני רוצה לעשות שידור מאוד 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 מעניין היום. השידור הזה מבוסס על אסיפת ציטוטים שמצא אחד מחברי הקבוצה, כשאני לא אציין את שמו, אבל בכל זאת אנחנו מודים לו, כי באמת זו עבודה מאוד מאוד יפה. וזו העובדה הבאה. העובדה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם ציטוטים מהברית החדשה שמראים דבר שאנחנו אומרים כאן בקבוצה כבר הרבה מאוד פעמים, שיש אמונה מסוימת, אמונה מסוימת שחלחלה לעם בנוגע לסדרי הגאולה, בנוגע לרעיונות כמו משיח, כמו הגאולה, כמו בינה בית המקדש, ואליבא דאמת האמונות האלה הללו אינן אמונות יהודיות. אינן אמונות יהודיות. אמונות שמקורם בנצרות. והרבה מאוד מהתפיסות שאנשים דוגלים, חושבים שמעוות מיסודות של אמונות היהדות, הם בעצם אינן יהדות כלל וכלל, אלא אמונות נוצריות שחלחלו לעם ישראל. זה דבר מאוד מאוד חמור. והרבה מאוד אנשים, אפילו אנשים שחושבים שיש איזה כתות, שמדברות על משיח, או כתות שמדברות על הגאולה, אם זה לא בצורה מתוקנת, הדבר הזה הוא בגדר אמונה שבמקורה היא אמונה נוצרית. עכשיו, גם כשאומרים אמונה נוצרית, צריך להבין למה אנחנו מתכוונים אמונה נוצרית. אנחנו הסברנו את זה גם הרבה פעמים בשידורים קודמים, שאליבא דאמת אין כזה דבר אמונה נוצרית. הנוצרים לקחו דברים מאיתנו, לקחו דברים מעם ישראל, אפילו במקור הם היו, מי שבנו את התיאולוגיה הנוצרית, ברמת התיאולוגיה, לא ברמה הפוליטית שלה. ברמה הפוליטית זה היה הרומאים, זה היה הקיסרים הרומאים שעשו את זה לצרכם, אנחנו כבר נתייחס לזה, אבל ברמה התיאולוגית, היו אנשים שלקחו איזה שהם פיסות מפנימיות התורה, והוציאו ושיבשו והוציאו את הדברים מעיקרם, והפיעו בעצם למין שבירת כלים כזאת. לקחו דברים שהעם באופן כללי לא היה מוכשר בכלל להבין אותם, כמו רעיונות של מקדש מלמעלה, כמו רעיונות של רוחניות, כמו רעיונות שנוגעים לגן עדן, שעוד לא היה הזמן. או שבכלל, גם הנוצרים עצמם, ההבנות שלהם בדברים האלה היו הבנות מעוותות לחלוטין, הבנות שגויות. והוציאו את הדברים הללו שכביכול, דברים שהם לקחו פיסות מפנימיות התורה, ועל הבסיס הזה עיוותו ויצרו איזשהו בליל של אמונות מעוותות, והדבר הזה כמו טלפון שבור, כמו מין הד כזה, חלחל לתוך עם ישראל, עם הטעויות שלהם בהבנת הדברים. עכשיו, הדבר המדהים הוא שזה משתקף מתוך הספר שלהם, מתוך הברית החדשה. עם כמה שהספר הזה משובש ומובד, אנחנו יכולים לראות שהמקור לאמונה שבית המקדש ירד מלמעלה מהשמיים, או שבני בית המקדש בונים בלב וכו', זה אמונה נוצרית פאר אקסלנס. רוב היהודים היום שתשאלו אותם, שהם חושבים שהם מאמינים, בני מאמינים וכו', ושזה, בכל מה שנוגע לסדרי הגאולה, ההבנות שלהם משובשות. אני מאמין בביאת המשיח, אני מצפה לו בכל יום שיבוא, אני מאמין שבית המקדש ירד מהשמיים, והם מאמינים שהאמונות הללו הן אמונות תקינות, אבל הם לא. וגם אם בגמרא רואים אי אלה לשונות כאלו ואחרות, צריך להבין שיש הבדל בין מדרשים בגמרא לבין ההלכה עצמה. והסדרים אצל רוב האנשים מעוותים. זאת אומרת, רוב האנשים הדתיים ברמת ההלכה של לדעת איך להניח תפילין, הם יודעים להניח תפילין. ברמת לשמור שבת, הם יודעים לשמור שבת. ברמת לשמור כשרות, הם יודעים לשמור כשרות. אבל בכל מה שנוגע לסדר הגאולה, התודעה של רוב העם היא תודעה משובשת. תודעה שחלחלו לתוכה רעיונות זרים. והדברים האלה חשובים ביותר ברמה הלאומית, ברמה הכללית, ברמת עם ישראל, שהתובנות שלנו בנוגע למה היהדות באמת אומרת, ומה זה יהדות ומה זה אינה יהודות, חשוב מאוד שנבין את הפרטים האלה. כמו שבבתי המדרש מבררים את ההלכה לפרטי פרטים, על כל שאלה הכי קטנה בהלכה, על האם מותר לשחות בלימון בשבת או לא, על האם מה מברכים על כל מאכל כזה ואחר, ובדברים כל כך גדולים שנוגעים לגאולת עם ישראל, אנחנו נהיה כמו ילדים
בגן, זה לא ייתכן. זה לא ייתכן. אז בואו נראה ונביא מאיפה מגיעות הרבה מאוד מהאמונות שיש להמון העם, ולהבין גם למה זה יתבע ככה. עכשיו, תבינו, הדברים האלה זה לא דברים באוויר, זה לא דברים תיאורטיים, זה דברים שכל מי שיש לו קצת ניסיון, כל מי שילך וידבר עם אנשים דתיים, הוא ידבר עם אחד ושניים ושלושה ואלף ועשרת אלפים אנשים דתיים ומיליון דתיים, הוא יראה שזאת התודעה השלטת, שזה הדבר שרוב האנשים מאמינים שכך זה כך, והם לא יודעים מאיפה הרעיונות האלה חלחלו לעם ישראל. אז בואו נקרא קצת ונראה מהברית החדשה בעצמה, שאנחנו מביאים מהספר בשביל לראות את השיבושים שבו, אוקיי? בשביל לראות את השיבושים שבו. שימו לב, בוא נתחיל מההתחלה. דבר ראשון, יש פה מהאיגרת השנייה אל הקורינטים, אוקיי? פרק 50. כתוב פה ככה. ותשימו לב, לפי הרי טענת הברית החדשה, סיפור המסגרת הוא שהספר נכתב כביכול בזמן שבית שני עדיין היה קיים. זאת אומרת, הסיפורים מתארים כביכול שליחים שהיו בזמן בית שני, כמובן אנחנו יודעים שזה לא כך, הספר נכתב הרבה הרבה אחר כך. אבל כביכול הוא מתאר מצב שבו היה עדיין בית שני, וכתוב כאן ככה, פסוק הראשון, ואנו יודעים שאם יארס בית משכננו הארצי, יש לנו בניין מעת אלוקים, בית שאינו מעשי ידיים, והוא בשמיים לעולמים. זה בדיוק האמונה השלטת שיש לרוב העם, ושוב, הדבר הזה זה הברית החדשה, זה לא יהדות. זה האמונה השלטת של רוב העם, שאוקיי, זה שנהרס בית המקדש ואנחנו לא צריכים לבנות אותו בידיים, כי יש לנו בית שיבוא משמיים. האמונה הזאת זה אמונה נוצרית פר אקסלנס. אמונה מהברית החדשה, בוא נקרא את זה שוב פעם, תשתימו לב, זה דבר שזה פשוט אחד לאחד הדבר שתבוא לכל בית כנסת בארץ ותשאלו רב, הוא יגיד לכם את זה. למה לא בונים בית המקדש השלישי? הוא יגיד לכם, פשוט מאוד, כי יבוא בית מקדש מהשמיים, ואנחנו מחכים שירד מהשמיים, למה שנבנה בידיים? אנחנו לא צריכים בידיים. יהיה בית מקדש מהשמיים. שוב, תקשיבו, הציטוט כאן הוא מהברית החדשה. אנו יודעים שאם יארס בית משכננו הארצי, לא נורא, יש לנו בניין מעת אלוקים. בית שאינו מעשה ידיים, והוא בשמיים לעולמים. שמעתם? ותקשיבו, ועוד עד רבה, הנוצרים מעודדים שיחרב בית המקדש, לפי שיטתם, הם רוצים בחורבן בית המקדש, בגלל שכביכול להחליף את המקדש הגשמי במקדש רוחני, והם אומרים, אוי, היהודים לא מוכנים להתפשט מהגשמיות שלהם, ולא רוצים את הבית הרוחני כביכול, שזה שטויות ובלים, טענות של מלאך המוות. פשוטו כמשמעו, מלאך המוות. מלאך המוות הוא מציע, תוותר על הגשמיות, אתה לא צריך גוף, אתה לא צריך דברים גשמיים, אתה לא צריך תפילים, אתה לא צריך ציצית, אתה לא צריך את כל הדברים האלה, ותתחבר לרוחניות נטו. וזה הרי בא מהבנה מעוותת, של הקבלה ופנימיות התורה, ואנחנו גם נגיע לזה, נסביר מאיפה מגיעות הדעות הנפסדות האלה, דרך אגב גם הרמב״ם מתייחס לזה, רוב העם פשוט לא יודעים. והם לא יודעים שיש בתוך התפיסות שלהם, תפיסות של נוצריות. בואו נראה עוד ציטוט. זה ציטוט מספר מרק, שכתוב, אנחנו שמענו אותו אומר, אני אהרוס את ההיכל הזה שנעשה בידי אדם, ובשלושה ימים אבנה אחר, שאיננו מעשה אדם. כך אמר, כי בכל ככה כתוב בברית החדשה, בשם אותו האיש, בשם ישו הנוצרי. אתם מבינים למה החזל דיברו והזהירו כל כך מפני הקאט הזאת, מפני הקאט הנוצרי? כי זאת, הסיבה היא, לא בגלל שהם מאמינים שיש אדם שנולד מבתולה, אלא בגלל שהם רוצים מחורבן בית המקדש. אבל הדתיים של היום, הם לא מסוגלים להגיד את זה, כי הם בעצמם לא רוצים בבניין בית המקדש. זאת אומרת, הסיבה העיקרית שבגללה הכת הנוצרית הייתה כת רעה,
היא בגלל העובדה שהם כופרים במעשי המצוות, מצד אחד, כופרים בתורה, בחלקים המעשיים של התורה, ושיא הכפירה שלהם מופיע בכפירה שלהם בעשיית בעניין המקדש עצמו, והם רוצים בחורבנו. אבל הרבנים של היום כבר בעצמם, בכל מה שנוגע למקדש, חלחלה לתודעתם התודעה הנוצרית, וזה בגלל שהם לומדים את פנימיות התורה בצורה מתוקנת. בואו נראה עוד קצת. האיגרת הראשונה לנקיפה, פרק 2 כנראה. וגם אתם כאבנים חיות נבנים לבית רוחני, לכהונת קודש כדי לעלות זבחי רוח רצויים לאלוקים בזכות ישוע המשיח, רחמנא ליצלן. זאת אומרת שלא צריך בניין גשמי, אלא שכביכול המאמינים הם מהווים את הבניין הרוחני. שוב פעם, דברי שקר וכזב. פה אני כבר לא מציין כל אחד מהציטוטים מאיפה הוא מופיע, אני רק אספר לכם עוד ציטוטים מהסוג הזה, לקוחים מהברית החדשה. האם אינכם יודעים כי גופכם הוא היכל של רוח הקודש השוכנת בתוככם, אשר קיבלתם אותה מאת אלוקים, וכי אינכם שייכים לעצמכם? זאת אומרת, לפי האמונה הנוצרית, המקדש נמצא בלב. זאת אומרת, לפי האמונה הנוצרית, הרעיון הזה משם מגיע שבית מקדש בלב. ותלכו לרבנים, אתם תשמעו אותם אומרים את המילים האלה. אנחנו קודם צריכים לבנות מקדש בלב שלנו, ורק אחר כך אנחנו נוכל לבנות את לדבר על יבוא המקדש מלמעלה. זה אמונות נוצריות פר אקסלנס, לקוח מהברית החדשה. תקשיבו עוד דוגמאות, ואתם מבינים למה לא רוצים שילמדו את הספרים הללו, בגלל שרואים את השיבושים. האם אינכם יודעים כי היכל אלוקים אתם, וכי רוח אלוקים שוכנת בקרבכם? בואו נראה עוד קצת. שנייה, בואו נראה אולי עוד קצת ציטוטים. אבל זה באמת, זה מופיע כאן, מופיע כאן, זה עובר פשוט כחוט השני פה בספר, זה אחד מיסודות האמונה שלהם. בואו ננסה לראות אם יש משהו שעוד לא ראינו. לא, אבל אתם מבינים, זה פשוט חוזר עוד ועוד ועוד. בכל מקרה, מאיפה מגיעים הרעיונות הללו? למה הם טופחו כל כך? למה הם חלחלו בצורה כזאת לתוך התודעה היהודית? מי היה לו האינטרס לקדם את הדברים הללו? עכשיו תבינו, החורבן התחיל בצורה כזאת, התחיל שבה, טוב, זה לא בדיוק התחיל בנקודה הזאת, אבל אנחנו כולנו יודעים שאחרי החורבן שלטה פה האימפריה הרומאית. האימפריה הרומאית הייתה אימפריה שהייתה צריכה לשלוט בעצם בהיקף עצום ביחס לאותו הזמן של אוכלוסייה. אוקיי? למעשה רומא נקראת רומא כי זאת בסך הכל עיר קטנה. עיר קטנה שהייתה צריכה לשלוט על אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, זאת הייתה אימפריה, ושל קבוצות מאוד מאוד שונות, בעלות אופי שונה ביותר. ולצורך השליטה שלהם, באוכלוסיות הללו, הם הבינו שדת זה כוח מאוד חזק. ואת הכוח הזה הם ראו בעם ישראל. הם בעצם, כשהם באו לפה וכבשו את ארץ ישראל, הם ראו שיש בעם ישראל כוח שאין אותו באף תרבות בעולם. באף אחד מהמקומות שהם כבשו, הם לא ראו ארגון כזה, דרך אגב, ארגון שהיה עוד מתקדם הרבה מיחס אליהם. ואחידות כזאת ברמת ברמה המדינית, של עם שלם שמוכן סביב רעיון אחד. והרעיון הזה שהם הבינו שמאחד את עם ישראל, זה בעצם הדת, הדת היהודית. ולא רק שהדת היהודית, הדת היהודית באותה תקופה הייתה נסובה סביב המקדש. זאת אומרת, בימי מיינצ'ני, כשהרומאים באו והחריבו כאן את המקדש, המקדש היה הצנטרום הלאומי והדתי והתרבותי והערכי והאידיאולוגי של עם ישראל.
המקדש היה הלב הפועם של העם. וכשהרומים באו והחריבו את המקדש, הם הבינו שבעצם הכוח שהדת היהודית נותנת, האמונה היהודית נותנת, זה בדיוק האלמנט שחסר להם בשביל להיות מסוגלים לשלוט על האימפריה הגדולה שלהם ולאחד אותה סביב רעיון אחד. זה היה הרעיון שלהם, זה היה הניסיון שלהם. זאת אומרת, הקיסרים הרומאים לפני זמן הנצרות עשו כל מיני ניסיונות של לייצר באופן מלאכותי דת אחידה בקרב האימפריה הרומאית. והניסיונות האלה לא צלחו, בגלל שריבוי האלילים השונים וריבוי המקדשים השונים בעצם יצר פירוד. יצר פירוד ברחבי האימפריה הרומאית. לזה יש את האליל שלו, ולאלה יש את האלילים שלהם, ולאלה יש את האלילים שלהם. והם ניסו לקרוא לכל העמים השונים, לקרוא להם ברברים, למגר את האלילויות שלהם, ולנסות לייצר איזו שידת אחידה, אבל זה לא יצר. ואת הכוח של האמונה היהודית בבורא עולם, באל אחד, הקיסרים הרומאים רצו לנכס אותם לעצמם, ובעצם לייצר דת שתאפשר להם שליטה אולטימטיבית בעולם, על ידי דת אחת אחידה, שכולם בקרב האימפריה הרומאית יצרו למשמעתה. וזאת הסיבה להתנצרות של האימפריה הרומאית. עכשיו, מי התנגדו לדבר הזה? כמובן, חכמי ישראל, היהודים. הם ראו בדבר הזה דבר משוקץ, דבר שהוא חורבן העולם. לתת את הכוח הזה בידיים, כל כך בזויות, לצורך ששליטה בעולם, במקום גאולת העולם, שליטה אלימה בעולם, ולקחת את האמונה היהודית בבורא עולם ולכפות אותה בצורה כזאת לצורכי שליטה פוליטית, זה היה דבר שהוא היה זר לחלוטין לערכי עם ישראל, שבעצם עם ישראל היה אמור להיות אור לגויים. והדבר הזה הוביל להתנגדות מרה וחריפה כנגד הרומאים, שרצו בעצם לייצר את הדת הנוצרית הזאת ולהפוך אותה לדת עולמית שתשלוט בעולם. ולכן, כתגובת נגד, הרומאים מצידם, הקיסרים הרומאים מצידם, במהלך אחרי חורבן בית שני, הבינו שהדבר האחרון בעולם שהם יכולים להרשות לו, זה תקומת עם ישראל ובניין המקדש מחדש. ולכן הם עשו כל שביכולתם להבטיח, גם מהבחינה הפוליטית, גם מהבחינה הצבאית וגם מהבחינה התיאולוגית, שעם ישראל לעולם לא יבנה את המקדש מחדש, ולעולם לא ישוב לארצו, ולעולם לא יכונן את עצמו מבחינה לאומית. הם חירבו את רעיון הסנהדרין, הם לא אפשרו ליהודים ללמוד שום דבר פרט להלכה בפומבי, להלכה של ארבע דלת אמות של הלכה, שום דבר לאומי הם לא הרשו, בתי הדין הוחרבו, בתי הדין הלאומיים הוחרבו, וכמובן בראש ובראשונה, קעקוע וביטול הרעיון של בניין המקדש מחדש. ולכן בחוד החנית של התיאולוגיה שלהם, הם הכניסו את הערס הזה שבית המקדש לא אמור להיבנות על ידי עם ישראל, אלא על ידי משמיים וכו' וכו'. ואנחנו דיברנו על זה בארוכה מאוד מאוד מאוד. הרבה פעמים אצלנו בשידורים, על כל העניין הזה. ויש פה דבר מאוד מעניין, ודרך אגב, אז אני רוצה לקרוא לכם פה מהרב מיניטו כמה דברים. הרב מיניטו כותב דבר מאוד מעניין בנוגע בכלל לענייני התודעה של עם ישראל בנוגע לגאולה. הרב מיניטו אומר שבעצם עם ישראל עבר טראומה, עשו לו טראומה היסטורית מללמוד באופן מסודר את סדרי הגאולה. וזה נוגע גם לפנימיות התורה, זה נוגע גם לענייני הגאולה. והוא אומר את זה כך, אומר את למה? כי הנוצרים לקחו לעצמם בעלות בית על מושג המשיח. זה אחד הקלקולים הגדולים ביותר בהיסטוריה, שהם הפכו את ישו הנוצרי להיות כביכול משיח. ובאופן הזה, כל מי שדיבר על משיח,
בסביבות הכנסייה הנוצרית נחשב כופר. ולא רק המשיח, דיבר על הגאולה בצורה מתוקנת. על בניין בית המקדש, על אחת וכמה וכמה, ואתם מבינים את זה. זאת אומרת, יש טראומה שעם ישראל עבר, טראומה היסטורית של מאות שנים, של רדיפה מצד הכנסייה הנוצרית, לא לדבר על הנושאים האלה. ולכן מגיע כל השיבוש. ולכן אנשים לא יודעים מאיפה מגיעים הרעיונות שלהם. שימו לב, רב יהודה לאון אשכנזי, מניטו פה, אומר דברים חריפים ומשמעותיים מאוד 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 בנושא הזה. לאורך כל שנות הגלות, המושג משיח, ובפרט במושג גאולה, הרי אנחנו יודעים שאנחנו עברנו על זה כמה וכמה שידורים בזמן האחרון, שהרעיון של ההמון עם בנוגע למשיח, גם הוא רעיון נוצרי. עצם העובדה שאנשים חושבים שמשיח יכול להגיע בכל רגע, ולא צריך קודם לבנות את בית המקדש, לפי האמונה היהודית, זה גם רעיונות נוצרים שחלחלו לתוך היהודית, והם אינם אמת. אבל הנוצרים, מבחינתם, היה אינטרס לטפח את הרעיונות האלה. בגלל זה גם יש להם אינטרס לפתח כתות כמו חב"ד, בניגוד לסדרי הגאולה האמיתיים. כי זה תואם את האמונה שלהם ואת הדוקטרינה שלהם, שבמקורה היא דוקטרינה פוליטית. דוקטרינה פוליטית שנועדה לתכלית אחת ויחידה. שליטה, בעצם שתי מטרות. א', שליטה בעולם לדעתה, שמקורה היא בהתפשטות הכנסייה הרומאית, בהתפשטות האימפריה הרומאית במקור, והצרכים הפוליטיים של האימפריה הרומאית. ושתיים, הבטחה שעם ישראל לעולם לא ישוב לעצמו, ולא ישוב לעצמו. ולכן הם מטפחים את התיאולוגיה המשובשת הזאת. לאורך כל שנות הגלות, המושגים שנוגעים לגאולה לא נידונו כלל, והפכו להיות כמעט מיתוס. זאת אומרת, בתוך עם ישראל צמח תפיסה גאולתית שהיא כמעט מיתולוגית, היא כמעט מיסטית. היא לא נוגעת פרקטיקה הלכה למעשה. צריך לעלות לארץ, צריך לבנות פה מדינה, צריך לבנות פה בית מקדש וכו' וכו'. הפכו את הדבר הזה להיות מיתוס, מיתולוגיה. דבר שאין לו אחיזה במציאות. וכשדברים שאין להם אחיזה במציאות אינם יהדות. היהדות היא דת מעשית. ואנחנו כבר נגיע לזה. היא דת של עשייה, שברא אלוקים לעשות. דברים היו צריכים לעשות. וכל הכתות האלה שבטוחים שהם צדיקים והם חרדיים והם... ומדברים במהולכים של שלוש שבועות, ומדברים שמשיח יגיע ביניהם את המקדש ויפול מלמעלה, הם טועים מאוד מאוד מאוד. הם לא יודעים שהם עברו אילוף על ידי הכנסייה הנוצרית. בעצם להפיץ תיאולוגיה נוצרית בלא יודעים. מעטים, בעקבות זאת מעטים מבינים את משמעותו. מעטים מבינים את סדרי הגאולה האמיתיים, אומר הרב מניטו. אך תורת הגאולה מבוססת על מקורות רבים, ואיננה נתונה לדעתו הפרטית של חכם פלוני או רב אלמוני. כמו שאם רב מסוים יבוא ויגיד לכם לשים תפילין עגולות, אתם תדעו שזה לא הלכה, וזה לא מעניין, זה לא, אין בו להגיד, זו השיטה שלי וזו השיטה שלי, ולדעתי זה ככה, ולדעתי יפול מקדש משמיים, ולדעתי יבוא משיח ויבנה את המקדש. לא! יש ברוך השם הלכה מסודרת, ולמרות שהיא לא נלמדת, זה לא נתון לדעתו של רב כזה או אחר. זה לא, או יש פה מחלוקת, כי רב כזה ואחר אמר שצריך לשים תפילין משולשות או תפילין עגולות, אז זו דעתו. לא, זה לא להלכה. ותשימו לב, הוא אומר הרב מניטו שזה עניין גיאוגרפי. לפי שליטת הכנסייה הנוצרית, ככה נוצרה הטראומה הזאת. בארצות הנתונות להשפעה את הנצרות, אני קורא פה מספר שנקרא מספד למשיח. סימן שאלה. בארצות הנתונות להשפעת הנוצרות הורגלו היהודים לדבר על דמות משיחית אחת בלבד. לאמיתו של דבר, עם ישראל מצפה לסדרי גאולה מורכבים, כן? שקודם צריך להיות משיח בן יוסף, שאמרנו שזה אסיפה ויש בזה סדרים שלמים, ורק אחר כך משיח בן דוד. אבל הנוצרים אילפו את היהודים לחשוב שיש רק משיח אחד וזה משיח בן דוד, והוא יכול להגיע בכל רגע. מה זה בכל רגע? כשהיהודים יקבלו על עצמם את האמונה המשיחית הנוצרית. הם טיפחו את האמונה התיאולוגית הזאת, ושיבשו בכוונה תחילה את תפיסתנו לגבי סדרי הגאולה. וזה כל מה שאנחנו מדברים כאן בקבוצה הזאת, זה להסביר את ההלכה האמיתית היהודית בנוגע לדברים האלה. וצריך להבין שהמקורות לדברים האלה הם מקורות נוצריים. בגלל זה הם הרשו לדבר רק על משיח אחד. מה שאנשים חושבים, המשיח יבוא,
הם צריכים להגיד שברגע הם שומעים המשיח, והם לא מודעים לכך שיש עוד שלבים בדרך, כבר האמונה שלהם היא תיאולוגיה נוצרית. וזה בגלל שהכנסייה הנוצרית דאגה לקעקע את הרעיון הזה, כי הם מאמינים במשיח אחד ויחיד, שזה ישו הנוצרי, שזה משיח מיסטי. עיקרים אלו מובעים במדרש, בגמרא וכמובן בחוכמת הקבלה. אך שורשם נלמד כבר בספר בראשית סביב תולדות יוסף ואחד. מה לנו הרב מניטו? מי שלומד קבלה יודע שהדברים הם הרבה יותר מורכבים. ולכן כשבא מישהו שלומד פנימיות התורה ומסביר את הדברים הללו, זה נקרא מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. אנשים מסתכלים על זה, לא יודעים מאיפה זה מגיע. כי הם בעצמם לא לומדים את פנימיות התורה. אז הם לומדים רק את השולחן ערוך ואת הגמרא קצת. וגם בגמרא זה מרומז, אבל הם לא מסוגלים את הרמזים האלה לראות את התמונה הכללית מתוך הרמזים שיש בגמרא. כי הגמרא בעצמה עברה צנזורה קשה מאוד שלה, של הכנסייה הנוצרית. הם לא רשו לכתוב הכל. לראיה, בשביל זה אנחנו צריכים את הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש לא עברה את הצנזורה שלה. פנימיות התורה לא עברה את הצנזורה שלה, כי הייתה שמורה בסוד. עבור היהודים שחיו באירופה, שהיו נתונים להשפעה הדתית של הנצרות, המשיחיות הפכה, הגאולה, סדרי הגאולה, הפכה להיות חלק מתורת הנסתר. זאת אומרת, תורת הגאולה היא חלק אינטגרלי מתורת הקבלה ומתורת הפנימיות. והסיבה שבגללה השתי התורות הללו ירדו למחתרת, בעצם, והיו צריכות להישמר בסוד, זה מפחד הרדיפות הפוליטיות של הכנסייה הקתולית. והכנסייה הנוצרית. ואנחנו רואים את זה עוד מימי רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, שהיה צריך להסתחבר במערה מפני מי? לא מפני הנוצרים, מפני הרומאים, לפני שהיו נוצרים. לפני שהאימפריה הרומאית הייתה הנוצרית. אבל היא רומא, היא אדום. היא עשר. כי הכנסייה הרומאית פשוט עברה מוטציה וניתן, סליחה, האימפריה הרומאית עברה מוטציה והפכה להיות הכנסייה הנוצרית. אבל זה היינו, זה אותו כוח חורבן שהחריב מלכתחילה את המקדש. והפנימיות התורה והגאולה הפיזית, הממשית, הלאומית של עם ישראל, זה שני דברים ששזורים יחד, יד ביד, זה בזה, מאז ומעולם, מאז ימות רבי שמעון בר יוחאי, מאז מרד בר כוכבא, ועוד לפני. הדבר נבע מהחלטה של חכמי ישראל באשכנז להפסיק ללמד את הנושא. וזה לא סתם שעד ימינו אנו בישיבות הדברים הללו לא נלמדים בצורה מסודרת. כי זאת מאחר וזה אילוף ואינדוקטרינציה שהעם הזה עבר ואנחנו הפכנו להיות הסוערים של עצמנו. בבתי המדרש שלנו לא לומדים את הדברים הללו. ואנשים לא יודעים, זה מסורת, אנחנו לא לומדים. מסורת, מאיפה באה המסורת הזאת? מטראומה, טראומה של אלפי שנים. במקום ללמוד פה את תורת ארץ ישראל ולהוציא את הדברים, להוציא חמה מן הרתיקה, אנחנו משמרים פה את סדרי הגלות שנכפו על ידינו, על ידי הסונים שלנו. על מנת, למה הפסיקו ללמוד? על מנת למנוע בלבול בין התפיסה המשיחית של הנצרות, לבין תפיסת הגאולה של היהדות. ראו שנוצר בלבולים, ואנחנו היום, בתודעה הדתית של העם היום, הבלבולים האלה הגיעו לשיא השיאים. אנשים אפילו לא יודעים שהם נמצאים בתפיסה דתית שהיא הלכה למעשה נוצרית. יש כל מיני רבנים היום מדברים, הציונות היא נצרות פרוטסטנטית, כל דבר זה נצרות פרוטסטנטית, זה נצרות פרוטסטנטית, רבן הסולם מביא על זה משל. זה כמו הגנב שצועק, תרדפו אחרי הגנב. הבן אדם לא רואה, לא רואה במראה של עצמו, הוא לא רואה שהוא בעצמו שקוע בתפיסות נוצריות עד הצבא. עד ה... ועוד יותר מזה. כתוצאה מכך סוגיות הגאולה הפכה תוך זמן בקרב היהודים למעין אגדה, במקום שזה יהיה פרקטי. עד בערך ימינו. הוא אומר שדווקא בארצות האסלאם זה לא היה ככה. בגלל זה נגיד הרמב״ם במשנה תורה עוד יכל טיפה לכתוב על הדברים האלה. גם
רק בראשי פרקים, וגם אנחנו הבנו את זה הרבה שידורים, שזה כל כך בראשי פרקים, רוב העולם גם זה הגיעו לשיבושים. כאמור, הסיבה העיקרית לכך, ואני קצת קפצתי, הייתה הסכנה הגדולה לבלבול מושגים עם המסורת הנוצרית, שהביאה את החכמים לאסור את הדיון בעניינים אלו בפרסיה. כמו בהרבה מישורים בלימוד התורה, האסתר הביא לשכחה. ואנחנו כאן בארץ, אנחנו חושבים שהסדרים האלה מעולם היו ככה, ככה זה האמונות שהתקבלו. במקום לגאול את התורות האלה ולמוד אותם ברוב העם, בהדרת מלך, את פנימיות התורה, את סדרי הגאולה האמיתיים, אנחנו עדיין מקיימים ומתחזיקים את הסדרים המשובשים שנובעים בעצם מהסתרה, שהייתה אמורה כבר להיות ממזמן, היינו אמורים לבטל אותה. ללמוד ברוב עם ובהדרת מלך כאן בארץ ישראל את התורה האמיתית, את סדרי הגאולה האמיתיים. וזה די חרפה שאנחנו צריכים לעשות את זה כאן במחתרת בפייסבוק, במקום בבתי המדרש שלנו, ברוב עם ובהדרת מלך. ולא כי אני שרוכב על חמור. אומר פה עוד הרב מניטו, ושוב, התורה, חס ושלום, התורה הזאת כשלעצמה בעל הסולם בעצמו כותב, יש לו ספר, מאמר שנקרא שופרו של משיח. התורה הזאת היא תנורת פנימיות התורה, תורת בעל הסולם, תורת ארץ ישראל, תורת הרב קלישר, תורת הרב אלקלאי, תורת הרב נחמן מברסלב. זה תורתו של משיח. כשאנחנו אומרים שלא יבוא כי אני על רוכב על חמור, הכוונה שבאמת התורה הזאת היא מבוזה. והגיע הזמן לתת לה את המקום הראוי. תקשיבו מה אומר פה, יש פה ספר אחר של הרב מניטו, אבל גם רעיונות שקשורים זה בזה. נקרא ספר סוד העברי. הוא אומר פה דבר מעניין, הוא חוזר שוב על הרעיון הזה שהתודעה הדתית שלנו כשלעצמה השתבשה. התורה נכתבה עבור אנשים יהודים, אנשים שיפרשו את התורה מתוך פריזמה, מתוך תודעה יהודית. ואנחנו לא מודעים אפילו עד כמה השכל שלנו משובש ופגום, שהדפוסי החשיבה שלנו הם דפוסים שהושפעו מתיאולוגיות זרות, מתיאולוגיות משובשות. שימו לב, אז יש פה, הדבר הזה דווקא לקוח מההקדמה, מהפתיחה. היא נכתבה דווקא מאוד מאוד יפה. אני אקרא רק קצת רעיונות. על פי הרב אשכנזי, רק העברי, אותה דמות המהווה חלק מעם שלם, שחוותה את התגלות הבורא במעמד הר סיני, ומכילה בתוכה קדושה ובריאות, טהרה ונבואה, מסוגל ללמוד את התורה לאמיתה. עלינו לחזור ולהיות עברי, היה אומר שוב ושוב במהלך שיעוריו, לשמוע בעזרת הלב ולהבין בעזרת הנשמה. המשל שהמשיל לכך ונמשלו בצידו היה, כשבוערת אש לא מזיקים עיקרים ומהדסים, כי אם כבאים. מדוע? כי להם ניתן התפקיד של כיבוי השריפה, ובהתאם לכך ניתנו להם הכלים והכללים. עם ישראל קיבל את התפקיד של הפנמת החוויה האלוקית, להפיץ את התורה האמיתית, את האמונה האמיתית והמתוקנת בעולם. לא המוסלמים, לא הנוצרים, אנחנו. אנחנו הכבאים של העולם. מימוש הקדושה ואיחוד המידות בעולם. ובהתאם לכך ניתנו לו הכלים והכללים. לאחר 2000 שנות גלות, חזר עם ישראל אל ארץ ישראל, ועתה לא נותר לנו כי אם נחזור ולהיות עבריים. כלומר, לחזור ולהיות נביאים. חזרת הנבואה לעם ישראל. זה לא משמיים. עכשיו, תבינו. המשמעות של זה היא כזאת. לתוך עם ישראל חלחלו רעיונות תיאולוגיים זרים. ואנחנו חייבים להתנער מהם. להתחיל לחזור ולהבין את התורה דרך המשקפיים היהודיות. ולהפריד, לעשות הבדלה בין רעיונות שבאמת שייכים לעם ישראל לרעיונות שלא שייכים לעם ישראל. וזאת תהיה הגאולה האמיתית. גם בעל הסולם אומר, התפקיד שלנו היה ללמד את, ללמד את ענייני האמונה. זה התפקיד שלנו בעולם. שזה יהיה מתוקם. ולא להיות מושפעים במין אהד חוזר כזה, ברעיונות משובשים, מתוך תפיסות של אומות העולם. הנצרות והאסלאם וכו'. זה חורבן. עכשיו, רק לסיום, דבר מעניין. אמרנו שהנוצרים כביכול לקחו עניינים מפנימיות התורה ועיוותו אותם ושיבשו אותם והפכו אותם למשובשים. הרעיון הזה שהמקדש נמצא בשמיים ואמור לרדת לארץ
הדבר הזה הוא בעצם עיוות של פנימיות התורה. לפי פנימיות התורה, וזה דבר שצריך להבין אותו, אנחנו, האמונה היהודית האמיתית היא שהעולם הזה איננו המציאות היחידה. יש מציאויות רוחניות, יש מציאויות רוחניות שקיימות במקביל לעולם הזה. ויש קשר בינן לבין המציאות שלנו. אם הייתם אומרים דבר כזה לפני 2000 שנה, הדבר הזה נשמע דמיוני, נשמע בדיוני. היום, ברוך השם, עם ההתפתחות התודעתית של האנושות, אנחנו יכולים להבין את הדברים הללו כפשטם. אנחנו כבר זה חלק מהתודעה שלנו. זה חלק מהתודעה שלנו. תראו את את המחשב שאנחנו משתמשים בו. בתוך המחשב שאנחנו משתמשים בו, יש עולם שלם של מספרים, עולם שלם של חישובים שהמחשב מבצע אותם. החישובים האלה הלכה למעשה, הם דברים אבסטרקטיים. ובכל זאת אנחנו מסוגלים לברום מציאות בעזרת מיליוני החישובים שהמחשבים שלנו מבצעים. אנחנו מדברים על רעיונות כמו בינה מלאכותית. איפה נמצאת הבינה הזאת, אם לא באיזושהי מציאות אבסטרקטית שאיננה העולם הזה? חוקי הטבע, אנחנו יודעים היום, חוקי הטבע הפיזיקלי, אנחנו יודעים היום שהם מושפעים ונבנו בצלמם ובדמותם של חוקים אבסטרקטיים מתמטיים. איפה נמצאת המתמטיקה? אם לא באיזשהו עולם אבסטרקטי, או במילים אחרות, שאיננו גשמי. אבל היהדות מלמדת אותנו שיש קשר בין הפיזי לרוחני, והם מושפעים הדדית אחד מהשני. זה הרעיון היהודי. אם תסתכלו בכתבי הרב נחמן, אתם תראו שהוא אומר לגבי המקדש, הוא אומר את ההסברים הפילוסופיים של חלק מחכמי ישראל שניסו להסביר את הצורך במקדש, בהסברים פילוסופיים, הוא אומר לא צריך בדורים, כי ברוך השם התגלה ספר הזוהר הקדוש. ואנחנו מאמינים ביהדות שכל מצווה ומצווה פועלת פעולה שיש לה קשר הדדי של הדדיות באותם עולמות רוחניים. זה, תאמינו לזה, אל תאמינו לזה. אבל זאת האמונה היהודית, זאת האמונה שמשוקפת בספרי הקבלה. ולפיכך, הרעיון הפשטני הנוצרי, כביכול של רוחניות, שמשוללת מקשר עם הגשמיות, זה עיוות וחוסר הבנה יסודי בעובדות הבסיסיות ביותר של הקבלה. זאת אומרת, לא רק שהם עיוותו או יצרו דת חדשה, הם פשוט לא הבינו. הם שמעו, יש עולמות רוחניים, אז בואו נגיע לעולמות הרוחניים. אנחנו לא צריכים את המעשים הגשמיים, אנחנו לא צריכים את התורה, אנחנו לא צריכים את המצוות. אז זו טעות מרה. דרך אגב, אולי כדאי, אם אנחנו כבר כאן, אנחנו, זה די מדהים כי אנחנו פותחים פשוט כל כך הרבה ספרים של הרב מניטו, אני רוצה להראות לכם עוד דבר מעניין, אם כבר הגענו לנקודה הזאת, בעצם הרב מניטו מסביר שהרעיון הרוחני הזה כביכול, שעליו מבוססת הדת הנוצרית, בעצם מקורו בעובדה שהם למדו את הקבלה ופנימיות התורה דרך שכל של הפילוסופיה היוונית. זאת אומרת, התיאולוגיה הנוצרית היא תולדתה של הפילוסופיה היוונית. כי את אותו שכל של הפילוסופיה היוונית הם יישמו על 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 הניסיון ללמידת הדת היהודית, ומתוך כך נולדה הדת הנוצרית. ואומר, אומר דבר מדהים, שדווקא בדורותינו, בדורות הסמוכים אלינו, בעצם החל מניוטון במובן מסוים, אנחנו מתחילים, האנושות מתחילה לבצע תיקון של הדברים האלה, להתקרב יותר ויותר בתודעתה לרוח היהדות האמיתית, ולהיות מוכשרת לקבל את פנימיות התורה האמיתית, ולא את התיאולוגיה הנוצרית המזויפת. תקשיבו, דברים מדהימים.
אומר פה הרב מניטוס, דווקא ספר אחר לגמרי, פתחנו כבר שלושה ספרים של הרב מניטוס, זה מדהים איך זה, איך אנחנו מגיעים לזה. זה נקרא סוד לשון הקודש. זה גם ספר כביר שבו הוא מסביר פירוש, בעצם זה פירוש של ספר שערי אורה, של רבי יוסף לקטילי, אחד מספרי הקבלה היסודיים מלפני גילוי הזוהר. ספר קבלה נקרא קבלה קדמונית. אסביר את עניין ייחוד השם גם מלמטה למעלה. לפי התרבות הכללית, אומר הרב מניטו, המבוססת על הפילוסופיה היוונית, קיימות בהוויה שתי מדרגות. זאת אומרת, הוא אומר לנו הרב מניטו שהיוונים לא כפרו לחלוטין בקיום מציאות השם, אבל הם יצרו פירוד בין המציאות הגשמית למציאות הרוחנית. מי שמכיר את התורה של אפלטון, אז אפלטון הרי לימד שיש רעיון של אידאות. יש עולם האידאות האבסטרקטי, ויש את העולם שלנו, העולם הגשמי, ובמובן מסוים כשתי מציאות נפרדות. אבל הם כן הכירו בכך שיש שתי הוויות. הבעיה איתם שהם יצרו פירוד בין ההוויות הללו. לפי התרבות הכללית המבוססת על הפילוסופיה היוונית, קיימות בהוויה שתי מדרגות, שני מימדים, הצורה והחומר, האבסטרקטי והגשמי. הצורה זה הרי מה שנקרא פורמלי, אבסטרקט. והם, החשיבה היוונית מפרידה בין שני הדברים, אני יוצרת פירוד בין הדברים הללו. ואילו לפי חכמי הקבלה, קיימות בה יש ארבע מדרגות, ואחת נעלמת לגמרי, הכוללת את כולם. עשייה, יצירה, בריאה ועצירות. זאת אומרת, יש את העולמות הרוחניים, והם כולם קשורים זה לזה בצורה של שורש בינה. דרך אגב, יש מאמרים אחרונים שהתפרסמו של בעל הסלם, שדנים בצורה מעמיקה ביותר מאוד ביחסים הללו בין הצורה והחומר, ובין התפיסות הללו. זה מאמרים מאוד מעמיקים, במובן מסוים קשורים בדברים הללו. אלא שבעולמנו נראה כי אין שום שייכות בין אותן המדרגות. זאת אומרת, בעולם שלנו נראה לעין שהעולם הגשמי והעולם הרוחני נפרדים זה מזה. והחיבור ביניהם יכול להתגלות רק מתוך התורה, רק מתוך לימוד מתוקן של התורה. נדמה כי אנו חיים בעולם של טוב ובוא גמור. נדגים את הדבר במושגים של התרבות הנוכחית. עולם החומר הוא העולם הטכני, ועולם הצורה הוא עולם האמנות. מה בין טכנאי לאומן? לכאורה הם מצויים בעולמות שונים לגמרי. אמנם העולמות קשורים זה לזה, אך לא בהתאמה מדויקת. מי שתופס שיש התאמה בין עולם הצורה לעולם החומר הוא כבר בבחינת מונותאיסט. זאת אומרת, זה דבר עצום שאומר לנו פה מניטו. הוא אומר שבעצם, אפילו ברמה התודעה המדעית, עצם החיבור, חיבור שנעשה בין עולם הצורה לעולם החומר, הוא עדות לאיזושהי השגה רוחנית מונותאיסטית. ומי עשה את הדבר הזה? מי היו ראשונים שעשו את הדבר הזה? המדענים המודרניים של ימינו. תקשיבו מה הוא אומר. לכתחילה לא ברור מה הקשר, בתקופה התרבותית שאנו חיים בה, הקשר ביניהם נראה מובן מאליו. שהרי המדע המודרני הוא מוניסטי בעיקרו. וכל זמן שהוא היה דואליסטי, לא הייתה לו אפשרות להתקדם. זאת אומרת, אומר הרב מניטו, מה היה בעצם החידוש ברנסנס שאפשר למדע להתקיים בתקופת ניוטון ודקארט? היה העובדה שהם התגברו על הדואליזם המדעי שהיה להם ירושה מהיוונים, מהפילוסופיה היוונית. ובעצם זה שהם הצליחו להבין שיש חיבור בין עולם החומר לעולם הצורה, זה היה הדבר שהקפיץ את המדע המודרני להיות משהו, כמו שכל מי שלומד מדע, כל מי שלומד יודע שהמהפכה העצומה של ניוטון ושל דקארט ושל בני תקופתם, ובעיקר של ניוטון, הוא פה מזכיר את דקארט, האמת היא שזה המהפכה של ניוטון, הייתה להבין שאפשר להשתמש במתמטיקה האבסטרקטית בשביל לתאר את עולם, את העולם הפיזי סביבנו, ככה נולדה הפיזיקה המודרנית. לכתחילה לא ברור מה הקשר בין המתמטיקה לפיזיקה, וכיצד הם תואמים זה את זה. ובאמת היוונים הקדמונים,
מבחינתם המתמטיקה הייתה עיסוק אבסטרקטי לחלוטין, איזשהו יופי טהור שאין לו קשר לעולם הממשי. ואתם יכולים לראות את את ההקבלה בין התהליכים בין המדע המתוקן למדע הלא מתוקן, לבין הפילוסופיה, לבין הפערים בין תורת ישראל לבין התיאולוגיה הנוצרית. שהתיאולוגיה הנוצרית רוצה ושואפת לקיום פילוסופי רוחני בלבד. ואילו היהדות מדברת על הקשר והחיבור שבין הגשמי לרוחני, על השורש והענה. והמדע המודרני הכיר בכך שהחיבור הזה הוא שריר וקיים. זאת אומרת, דווקא המדע הוא זה שנותן לנו את הגושפנקה שדרך היהדות היא הדרך הנכונה. בשלב מסוים בתקופת דקארט, הגיע המדע להבנה שהמתמטיקה והפיזיקה קשורות זו בזו. הבנה זו הייתה חידוש עצום שהתאפשר רק בעקבות לימוד תורה מתמשך. אומר לנו פה הרב מניטו, שבעצם מה שאפשר לאותם חכמים, חכמי המדע של תקופת דקארט ותקופת ניוטון להגיע לתובנות הללו, היה מתוך כך שהם דווקא למדו תורה בצורה מעמיקה. ולכן לא בכדי, הרב אירשטיין אומר על ניוטון, זרח אור האמת. כשניוטון פיתח את התורה שלו, הוא אומר הרב אירשטיין, זרח אור האמת. תורת ניוטון איננה פילוסופית, היא תורה פרקטית, שמחברת בין המתמטיקה לעולם הפיזי שלנו. בין האבסטרקטי, בין הצורה והחומר. וזה חידוש תיאולוגי עצום, שלא בכדי אותם חכמי האומות, ידועים גם בשקידתם בלימוד התורה. ובין היתר ניוטון ידוע שהוא גם למד זוהר. הלימוד הביא להבנה שהשם אחד, ואם הוא אחד, אפשר ללמוד על החומר מהצורה. זאת אומרת, מה שנקרא קיצוץ בנטיות, מה שנקרא פירוד, מה שנקרא חוכמת יוון, זה אותה חוכמת הפירוד, שהרוחני נשגב יותר מהגשמי, ואין קשר ביניהם. צריך לשאוף רק לרוחני, רק לאבסטרקטי, רק לפילוסופי, רק ל... זה הכל אותו דבר. זה הכל ביטויים שונים של אותם רעיונות, שזרים לחוכמת ישראל. בעולם היווני לעומת זאת, אומן לחוד וסוחר לחוד. בתכלית לימוד המתמטיקה היא אסתטית בלבד. הכל זה רק בשביל אסתטיקה, רק בשביל הנעת הפילוסופיה, ולא בשביל הכרת הבורא. באו יהודים ותקנו שווקים ומטבעות. זאת אומרת, אנשים חושבים על המדע המודרני שהוא חוכמת יוון. זה לא. הם לא יודעים אפילו שזה תולדה של חוכמת ישראל. תולדה של תפיסות מחשבה יהודיות. הם רואים את התולדות של חוכמת התורה והם לא מודעים אפילו לכך שזה תורה. זאת אומרת, המדע המודרני, הפיזיקה המודרנית, המתמטיקה המודרנית באובן מסוים, בחלקים גדולים ממנו, בכלל תולדה של היהדות ולא של הפילוסופיה היוונית. לעומת זאת, מה שכן תולדה של הפילוסופיה היוונית, זה האמונה הנוצרית, וחלקים מאוד גדולים מהתודעה בתוך עם ישראל, שנחשבת כחרדית בכלל. הכל הפוך. אז חברים, יישר כוח, אני חושב שהשידור מאוד משמעותי, שיהיה שבת שלום לכולם.